אחד. בבוט רותם ברור. בבקשה. בזמן הסגר הראשון של הקורונה היה את הגל השני. קיבלתי פתיעת דרייב כזאת עם כל מיני ערוצים. והיה שם את הטייפ הזה שרותם הביא. והוא פשוט תפס את הרגע מדהים. ובנינו סביב זה שיר. ורותם כיף שאתה פה איתנו. היי. היי. תודה רבה, תודה רבה.